בינתיים יש התרחשויות גם באזור בת חפר. אגב, 7 באוקטובר מאזור איו"ש, אנחנו כל הזמן אומרים שזה האירוע הבא שהם כנראה הם זוממים המתועבים האלה. נגיד שלום לגלית שאול, היא ראש המועצה עמק חפר. שלום גלית. שלום, בוקר טוב. וירי, מטעם מי? איך הם קוראים לעצמם? גדודי חללי אל-אקצא בטול כרם. זרוע של הפתח כמובן, של הרשות הפלסטינית ואש"ף. הם יורים לעבר בת חפר, ספרי לנו. טוב, קודם כל אני אגיד שדווקא בשביל בת חפר וכל היישובים שנמצאים לצד קו התפר, זו לא פעם ראשונה, אולי פעם ראשונה שתושבי מדינת ישראל נחשפים לאירוע הזה, אבל אנחנו חווים את החוויה הלא פשוטה הזאת כבר תקופה ארוכה, ומנסים להגיע גם לתודעה הציבורית ולהסביר שהאירועים פה לא פשוטים ושחייבת להיות אפס סובלנות לירי על יישובים שנמצאים סמוך לקו התפר. יש תושבים שלי שמוצאים קליעים, יש תושבים שלי שמתלוננים על ירי. מה זה אומר ירי? הם יורים לעבר הבתים? יש פגיעה ברכוש? תנסי להסביר לנו מה זה אומר ירי לעבר בת חפר. אני יכולה להגיד שגם בפעם הזו לא נמצאו קליעים. אני יכולה להגיד ש... זאת אומרת, לא, זה לא שמישהו התלונן ושמצא אצלו בבית איזשהו נזק או משהו מהסוג הזה. אני כן יכולה להגיד שידוע לנו בעבר אירועים מהסוג הזה, מקרים מהסוג הזה, שאנשים פשוט מצאו ליד הבית, סמוך לבית, במשקוף בית ודברים פעימים מהסוג הזה. אנחנו עצמנו כבר תקופה מאוד ארוכה מתלוננים על הדבר הזה, רואים את זה מאוד בחומרה. מבינים לגמרי שיש אפס סובלנות לדבר מהסוג הזה, חייב להיות אפס סובלנות. זה אירועים שאנחנו לא יכולים לקבל אותם, בטח לא במדינת ישראל. ברור. אנחנו רואים עכשיו על המסך, אני רק חייבת להגיד כאן, שאנחנו רואים עכשיו על המסך את המרחק בין טול כרם לבין בת חפר, לניצני עוז, זה שער רפאי, זה כלום. קילומטר וחצי אווירי, מה זה? זה כלום. נכון. אני אגיד יותר מזה שאתם רואים על המסך את היישובים הסמוכים, אבל אתם לא רואים שמועצה אזורית עמק חפר, שיש בה 130 אלף דונם, היא המותניים הצרים של המדינה, כלומר... מהאזור הזה של כביש 57 יש 13 קילומטר עד הצד השני, על החוף, עד נתניה. כן. כלומר, האזור הזה הוא מאוד קרוב, מאוד מאוד קרוב למרכז המדינה. כן. אנחנו נמצאים כולנו, 41 היישובים של המועצה האזורית שלנו, הם באמת היישובים שנמצאים הכי קרוב למרכז המדינה, הלב של המדינה, ומכאן כן. לכל מקום אחר. כלומר, גלית. אם הם פה... כן, כן, מובן. אני שואל, אם על רקע השבעה באוקטובר, אחרי שהתעוררנו כולנו לדבר השחור משחור הזה, שוחחנו לאורך השבועות והחודשים האחרונים עם הרבה תושבי ההתיישבות ביהודה ושומרון, שאומרים שהם חוששים שמחבלים מהרשות הפלסטינית יעלו עליהם וינסו לעשות שבעה באוקטובר גם להם. עד כמה גם אתם? במועצה בעמק חפר, חוששים שחס ושלום, אולי גם מזימות זדוניות כאלה יאיימו עליכם. אני חושבת שאחרי 7 באוקטובר חששות מהסוג הזה הם חששות שקיימות לכל תושב או תושבת במדינת ישראל. זה לא מיוחד רק לאזור שלנו. אבל בטח שבאזור שלנו חייבת להיות תשומת לב ממוקדת. הבוקר מגיע לכאן מפקד האוגדה לביקור. אנחנו התקדמנו מאז 7 באוקטובר בחלק מהדברים. אנחנו רואים שיש היום חומה, יש הגנה שלא הייתה קיימת קודם, יש הרבה יותר כוחות ממה שהיו קודם וכן הלאה. וזה מספק אותך? את מרגישה? אבל אני אגיד שחשש זה לא משהו... סליחה, שנייה. לאור הביקור שהיה אצלכם עם מפקד האוגדה, את מרגישה שיש מענה ראוי לטענות שלכם? הוא צריך להגיע הבוקר. כשהוא יגיע, מה תצפי שהוא יגיד לך? אני רוצה לומר לו את הדברים שאני אגיד לכם, שבחלק מהמשימות אנחנו התקדמנו. אבל החששות זה לא תוכנית עבודה. תוכנית עבודה זה מה אנחנו עוד זקוקים. כן. וכרגע אנחנו זקוקים לדברים מסוימים שחייבים לעשות אותם. כמו למשל, אזור חיץ. שאזור חיץ הזה אומר אפס סובלנות למי שנכנס לשטח הזה. אפס סובלנות שלא יגיעו עד אלינו. אם אתם רואים את התמונות, אז אתם יכולים לדעת שסמוך לבת חפר יש חממות ויש עצי זית שמגיעים ממש עד הבתים של בת חפר.
כמובן שהאזור הזה חייב להיות אזור סטרילי נקי, אזור חיץ כזה, שבו אדם שיחליט להיכנס לשטח הזה, לא יוכל לעבור את השטח הזה, וזה יגן על התושבים שלי בצורה אחרת. גלית. זו נקודה אחת. נקודה שנייה שהיא סופר קריטית בימים האלו, כן. זה ההבנה שלנו שמדינת ישראל מתכוונת לצמצם את הכוחות, את כוחות האגמר שנמצאים ביישובים. אנחנו, ואני מדברת אנחנו, לא רק אני, ראשת המועצה האזורית עמק חפר, אלא ראשי ראשיות נוספים בקו התפר, פנינו כבר למדינה ודרשנו להאריך את השהות של, של אותם בעצם תושבים מגויסים בתוך היישובים. של כיתות הפרנות. כדי לאפשר לנו להתמודד עם כל צרה שלא תגיע. אנחנו מבינים יותר מכולם, אני חושבת, שלמדינת ישראל יש גם דרום וצפון שהיא צריכה להגן בהם. אנחנו רוצים להגן על עצמנו, ולשם כך אנחנו חייבים להשאיר את הכוחות ביישובים, וזו דרישה חד משמעית שלנו. כמובן שיש עוד דברים נוספים שיכולים לסייע בשעה הזאת, וזה כוח אדם לחמל שלנו, ועוד הרבה דברים שפשוט הופכים את המציאות. אני חושבת שאם יש הבנה אחת שאנחנו הגענו אליה מאז השבעה באוקטובר, שדבר אחד לא יעזור כדי להגן על עצמנו. זה לא שזה חומה או אמצעי כזה או אחר. אנחנו חייבים שכל הדברים ביחד יהיו מספיק מסונחנים, כדי שאנחנו נוכל להגן על עצמנו ולהיות בטוחים. השאלה אם הגנה זה מספק, כי כמו שאת אמרת, בסוף כשרוצים לעבור גדר מצליחים, ראינו מה קרה בשבעה באוקטובר, כיתות הכוננות, אולי זה ייתן לכם הגנה ראשונית, אבל השאלה אם זה מבחינתך מספיק, או שצריך לעשות משהו הרבה יותר מעמיק. את ממש צודקת, ואני אגיד שמי שעוקב אחרי החדשות רואה שלילה לילה יש פעולות באזור שלנו, יש באמת אנשים שלקחו את המשימה הזאת, אני חושבת, ביתר סט מאז השבעה באוקטובר, יש מעצרים ויש פעילות של איסוף אמל"חים, אנחנו מבינים שהפעילות שם היא מאוד אינטנסיבית, ואנחנו מאוד מברכים ומאמינים שזה חייב להמשיך לקרות, מה שלא קרה לצערנו באזור של עזה בתקופה שלפני השבעה באוקטובר. פה המצב הוא אחר, ויש באמת עבודה מאוד אינטנסיבית בשטח הזה. התושבים שלי רואים את זה כל הזמן, הם רואים את המסוקים, הם רואים את הפעילות, ואנחנו, כשאנחנו שומעים ירי, אנחנו יודעים שמישהו דואג לנו שם בלילה. מבחינתנו זה גורם לתחושה יותר טובה של ביטחון, אבל כמו שאמרתי קודם, אין משהו אחד שיעזור. אנחנו חייבים את מכלול הדברים, גם מודיעין וגם עבודה בתוך השטח. רבים בישראל עושים הבדלה בין החמאס בעזה לבין הרשות הפלסטינית, ויש גם מי שחושב שאולי מדינה פלסטינית ונוכחות של הרשות בעזה הן הפתרון. איך אתם רואים שם כשכנים של המועצה, סליחה, של הרשות הפלסטינית? אני רק נזכיר שטול כרם נמצאת בשטח A. איך אתם, כמי שהם שכנים של הרשות הפלסטינית, רואים את האפשרות שתהיה מדינה פלסטינית קילומטר אווירי ממכם ואולי גם בעזה? תראו, אני יכולה להגיד שהמערכות היחסים ידוע להיות ומורדות. יש שנים שאכלו חומוס בטול כרם והיו שכנים טובים, ויש שנים אחרות. זה מאוד מאוד מושפע מכל מה שקורה. אני חושבת לא רק במדינת ישראל, גם בכל מה שקורה בעולם. אנחנו רואים מה קורה בניו יורק, אנחנו רואים מה קורה במדינות אחרות. אני אישית חושבת שחייבים פתרון מדיני בנוסף לפתרון הצבאי, זה לא הולך לבד אף פעם, וחייבים לחשוב על הדברים ביחד. השאלה היא מה ואיך, וזה כמובן לא החלטה של ראשת מועצה. ברור. אני כן מאמינה שחייבים להיות מספיק חזקים ומספיק מרתיעים, כדי שכל הסכם מדיני יוכל להיות הסכם כזה שאפשר יהיה לעמוד בו. אני שואל כמעט תרגישי בטוחה, גם כתושבת וגם כראש מועצה, עם קילומטר ממך תהיה מדינה פלסטינית, שמן הסתם היכולת שלנו לפעול בתוכה ולפקח עליה היא שונה לחלוטין מאשר היכולת שלנו כרגע. אז כמו שאמרתי כבר קודם, אני דורשת אזור חיץ רציני, אז ברור שאנחנו חייבים ומחויבים. מה זה אזור חיץ? 10 קילומטרים, 20 קילומטרים, מה זה? לפחות 300 מטר. 300 מטר זה מה שיספק אותך? שיגן על עצמנו קודם כל בשטח חשוף לגמרי. בשטח חשוף לגמרי שיגן על מה שקורה בקו התפר. זה חובה, זה שלב ראשון. זה יגן מבחינתך גם מבחינת רקטות שאולי חס וחלילה יראו לכיוונכם תהיה שם מדינה? אנחנו ראינו כבר לפני שבוע וחצי יותר במתקפה איראנית שרקטות יכולות להגיע מכל מקום. כולנו יודעים את זה.
כן, אבל כשזה במרחק של 300 מטר, זה קצת שונה. זה כן שאלה, כי חיזבאללה, אם הוא יורה רקטות לכיוון הצפון, זה שונה מאשר רקטות וכתבאמים שמגיעים מאיראן, שאותם אנחנו יכולים לירי. יום שישי בבוקר, כשדיברו על ירי בבת חפר, באותו זמן נהרג אזרח בצפון, מטיל נונטט, אתם יודעים? כן. אירועים מאוד קשים שאנחנו חווים במדינת ישראל כרגע. כן, אבל זה קשור גם להיקף. חלק מאותו עניין, ואת הדבר הזה צריך לשים. לא לשכוח את קו התפר, זו הנקודה שמשמעותית בעינינו. אני מאמינה שהסדר מדיני הוא דבר חשוב למדינת ישראל, לא רק אגב בצד הזה, אלא בכל מקום אחר, כן. אבל הוא חייב להיות, ואני מתחברת מאוד לדברים של מי שראיינתם לפניי, והבן שלי התגייס השבוע לנחל. כן. אז אני יכולה לומר, בצער רב שהעבדות הן כל כך גדולות. כן. אנחנו חייבים להיות חזקים. כן. גלית שאול, ראש מועצת עמק חפר, נקווה שהשקט יישמר, ושלא נצטרך לשוחח איתך יותר בנושאים האלה. תודה לכל מדינת ישראל. אמן. תשמרו על עצמכם.